בפרשת קורח כתוב, ויקל עליהם קורח את כל העדה אל פתח אוהל מועד, וירח כבוד השם אל כל העדה. קורח עורר מחלוקת מאוד גדולה על ההנהגה של משה רבנו. טען קורח כלפי משה, והצליח לשכנע הרבה הרבה מאוד מעם ישראל, שמשה רבנו גם לא רק אומר את דבר השם, הוא ממציא גם דברים מעצמו. קורח טען, משה רבנו רוצה שהמשפחה שלו תשלוט, הנה הוא המלך, הוא המנהיג, אהרון אחיו זה הכהן הגדול, את כל המשפחה הקרובה שלו הוא ממנה לתפקידים. אנחנו יודעים שבוודאי שמשה רבנו עשה את הכל על פי דבר השם. אבל קורח הצליח לשכנע רבים מאוד מעם ישראל. ואומרים המדרש, אפילו 250 ראשי סנהדראות, כלומר תלמידי חכמים גדולים, הוא הצליח לשכנע אותם שהטענות שלו כלפי משה הם אמיתיות. כמובן שהמעשה של קורח עורר חרון אף גדול מאוד על עם ישראל. וכתוב בפרשה, וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, יבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע. היה חשש, היה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס והקפיד על עם ישראל שרצה חס ושלום להשמיד את עם ישראל. על כל פנים את כל אלה שחלקו על משה רבנו, כל מי שהסכים, לא מחה מספיק, הקדוש ברוך הוא רצה לחלות אותם כרגע, כמו שאנחנו ראינו. מה עשה משה רבנו? ויאמרו משה ואהרון, אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף? איש אחד חטא, קורח הסית את כולם, האם אתה חרון אף על כל העדה? כמובן שמשה ואהרון בגודל רחמנותם ואהבתם לישראל רצו לבטל את מידת הדין ששורה לעם ישראל. שואל אור החיים הקדוש רבנו חיים בן עטר, אחד מגדולי מפרשי התורה, שואל שאלה. אנחנו מבינים שמשה ואהרון רצו לבטל את הגזרה, אבל מדוע פנו אל משה ואהרון, מדוע פנו לקדוש ברוך הוא בפנייה כזאת? אל אלוקי הרוחות לכל בשר. לכאורה זה עריכות לשון, פונים לקדוש ברוך הוא. למה צריך להגיד אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף? מדוע עריכות הלשון בפנייה לקדוש ברוך הוא? אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא ונורא מאוד על הדבר הזה. זה כתוב כמו שאמרנו בפרשת קורח, אור החיים הקדוש. אומר אור החיים הקדוש כך, משה רבנו ידע מה רצונו של הקדוש ברוך הוא, מה שמחתו, מה אהבתו של הקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא בדרגות החפץ שיש לבורא. והוא אמר מלמטה למעלה. אומר, דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא שמח ואוהב את השירות והתשבחות והתפילות שעולות מפי המלאכים. למעלה מזה, השירות והתשבחות שהצדיקים בגן עדן משבחים ומעלילים את הקדוש ברוך הוא. אבל אומר אור החיים הקדוש ברוך הוא, ועליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, התפילה שבאה מהאדם בעולם הזה. בשעה שאנחנו נמצאים בעולם הזה, וזה הכוונה אל אלוקי הרוחות לכל בשר, שאדם נמצא בתוך הגוף, והגוף מונעו מלהכיר את השם, ואנחנו מתעצמים באהבתו, בתוך כל הניסיונות, בכל הקשיים האלה, ואנחנו הולכים לבית כנסת להתפלל שחרית, מנחה ערבית, קוראים תיקון הכללי, עושים התבודדות, אנחנו פונים מתוך כל הקשיים של העולם הזה, מתוך כל היצרה של העולם הזה, אנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו אומרים לו, תעזור לנו, מדברים עם הקדוש ברוך הוא בכל דרך שהיא. אומר אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. יותר מתפילת הצדיקים בגן עדן, זה יהודי בעולם הזה שמתפלל לקדוש ברוך הוא. לכן, אומר אור החיים הקדוש, לכן משה ואהרון פנו בלשון הזאת לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר. הזכירו לו את אהבתו וחשקו ואמרו לו, ואם חלילה אתה תשמיד את עם ישראל, מי ייתן לך את החשק הזה? מי ייתן לך את השמחה הזאת ואת התענוג שיש לך מהתפילות שעולות מעם ישראל בעולם הזה? אומר אור החיים הקדוש, ומיד צלח הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. נזכור מזה יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא משתוקק לתפילות שלנו. למה? מכיוון שיש לנו קושי, יש לנו קשיים, עובר עלינו, על כל אחד מה שעובר, קשיים, צמצומים והסתרות פנים, ועובר עלינו. אבל צריך לדעת, דווקא בגלל שאנחנו בתוך כל הקשיים האלה, דווקא בגלל שאנחנו בתוך כל ההתמודדויות האלה, כל דיבור, כל תפילה, כל תהילים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אין לשער עד איכן זה עולה ומה זה פועל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה.
ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.